טבעי היה שאת הביקורת על התקשורת נייחד הפעם לאופן שבו התקשורת מסקרת בימים אלו את האלימות כלפי מבקשי המקלט. את חוסר ההבחנה בין מבקש מקלט לפליט, את השימוש החוזר במושג מסתננים, מידע שקרי על אחוז הפשיעה בתל אביב המיוחס לאפריקאים, ושאלות בלתי מוסריות שנשאלו על ידי בכירי התקשורת, כגון מדוע לא משתמשים בנוהל החזרה חמה. אבל כל זה אינו חדש, ולצערנו עוד יהיו הזדמנויות נוספות להתייחס לכך. לכן, את הביקורת על התקשורת אנו מפנים הפעם לא למה שהיא סיקרה, אלא דווקא למה שהיא לא סיקרה, את הבחירות לרשות ההסתדרות ולתנועת הנשים נעמת. ככה נראו אתרי החדשות ויינט והארץ, ערב לפני הבחירות. עוד מנה על יחסי ישראל-איראן, הנשיא לשעבר קצב רוקד בחתונת בנו ועוד. בכל העמודים הראשיים, שום אזכור לבחירות של מחר. היעדר הסיקור בלט גם בעיתונות המודפסת. זוכרים את הודעתו של יאיר לפיד על כניסתו לפוליטיקה? יום למחרת פרסמו גופי התקשורת סקרי בחירות, למרות שבחירות לכנסת כלל לא נראו באופק. תמונת הסקרים הייתה מאוד מבלבלת, ביממה האחרונה פורסמו סקרים מ-20 מנדטים עד 7 ללפיד. ומה עשו גופי התקשורת כדי לסקר את מסע הבחירות להסתדרות ואת הצגת האלטרנטיבה לעיני? הם לא יזמו סקרי בחירות, לא קימו רעיונות עם המועמדות והמועמדים, לא מנו את הישגיו של עיני בחיזוק המחאה החברתית, ולא נתנו חשיפה למתמודדת לראשות נעמת מטעם הבית החברתי. זו הייתה אחת ממערכות הבחירות הסוערות שידעה ההסתדרות, שהזכירה באופייה את הבחירות לראשות עיריית תל אביב, בה התמודדה עיר לכולנו. היעדר חשיפה תקשורתית הביא לאחוז הצבעה נמוך, ובכך חיזק את יושב ראש ההסתדרות המכהן, עופר עיני. אז מדוע התקשורת הישראלית בחרה להשתיק את הבחירות להסתדרות ולנעמת? הרי תוצאותיהן יכלו להעביר כוח פוליטי רב מידיהם של בעלי ההון לידי העובדים. האם זה קשור לניסיונה של התקשורת להספיד את המחאה החברתית? האם התקשורת לא רואה את הקשר שבין המחאה החברתית ומאבקי העובדים לתרגום הפוליטי שלהם?